אבינו המתנה לנו עלינו, מעשה בן קלמן ומעשה בן קלמן. ספר בראשית, שכתוב פסוק ראשון של ספר בראשית, אפשר ללמוד ממנו הכל, על הכל. יש ספרים שלמים שנכתבו רק על המילה בראשית, תיקון הזוהר, ויש ספרים שלמים שנכתבו על הפסוקים הראשונים של ספר בראשית, אחד מהם זה ספר הפליאה של רבי נחוניה בן הקנה. עכשיו, אם אני לוקחת את את הספרים האלה, דברים שאלה, משכת אותם אפילו כל פרשה ופרשה, אפשר למצוא משהו, וכל זמן וזמן שאנחנו חיים בו, אפשר למצוא משהו. עכשיו, הנושא של רפיח, זה ככה. רפיח בעיקרון, הפסוק הראשון של ספר בראשית, חוזרת וחזרה לזה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, וארץ הייתה תוהו ובוהו, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. עכשיו, אני נתתי אתמול שיעור, והתחלתי להסביר שיש ספרים היום, מה זה היום? ספרים שכתב המערכו מפי הרי הקדוש, שמסבירים איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מפרט טכני. לא רק איך ברא מבחינת הרעיונות, אלא איך, באיך, באיזה אותיות, באיזה זה, איך נברא עולם. ואחד הדברים שכתוב על הרוח האלוקים מרחפת על פני המים, שזה אותיות מת רפח. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הפיל רפח, שזה מספר שנקרא 288 ניצוצות של קדושה, בתוך העולם הזה, עולם הקליפות. ואנחנו כל הזמן, זה אפילו לא עולם קליפות, זה עולם התיקון. אני הסברתי את זה שהעולם הזה הוא נפל מתחת לעולם הקליפות, ואנחנו כל הזמן מתקנים ומעלים דרך עולם הקליפות למעלה. מעלים. זה גם אישה כי תזריע וילדה זכר. כל דבר כזה. ואז מה זה המת רפח הזה? זאת אומרת, מה זה מת? מת זה ניסוצות שהגיעו מעולם גבוה יותר. המיטה היא ירידה מעולם לעולם. זאת אומרת, ירידה בחיות, יותר התגשמות. עכשיו, הרפח הזה, אדם שהוא בריא, מעם ישראל, כן? כי אנחנו לקחנו את בירור אדם הראשון. תכף נדבר על אדם הראשון ואיך זה מתקשר לזה. אדם שהוא לקח את בירור אדם הראשון שהוא מעם ישראל, כל דבר שהוא עושה הוא מברר רפח. איך הוא מברר רפח? אני הסברתי את זה, מי שהגדול מברר, עושה כוונות הרשש וכל מיני אלה שמאפים באוויר. אבל גם אדם שלא שומר שום תורה ומצוות, והולך נוסע לחוץ לארץ, ויושב במסעדה, ולא לא, לא מכיר כשרות, לא יודע כשרות, לא עבר ליד כשרות, והוא שואל, אפשר בבקשה את הפסטה עם הבשר בלי החלב? רק זה, לא בירך עליה, לא אכל אותה כשרה, לא אכל, כבר עושה בירור. זו הסיבה שהם שונאים יהודים, כל היהודים. הם לא שונאים רק יהודים דתיים. שתשימו לב שהכל היא מחשימה מקליפות. הם לא שונאים, הם לא שונאים, אין להם כאילו, אצלנו, בתוכנו, יש כל מיני, אני שונא, לא יודעת מה, קורדים, אני שונא אשכנזים, אני שונא תימנים, אני שונא דתיים, יש לנו כל מיני ניואנסים. הם לא מבדילים בניואנסים, כי אנחנו כולנו מבררים. מי יותר, מי פחות. אבל אנחנו כולנו מבררים, מספיק שהוא אומר משהו קטן, מספיק שהוא שואל ממה זה עשוי, ממה הבגד הזה עשוי, האם הבגד הזה מערבב פשטן וצמר. כל דבר שאדם עושה פה לעצמו, יוצר תיקון בכלל ישראל. זה מה שהסברתי שלעולם אדם צריך ללכת עם שני פתקים, מעיל ושני פתקים. פתק אחד בצד ימין, בשבילי העולם נברא. למה כל רגע ורגע העולם עומד לדין? אם אני עושה פתאום איזשהו חסד, איזשהו מעשה טוב, איזשהו אפילו ערעור, תשובה כלשהו, אני שופטת את העולם כולו לכף זכות. לעומת זאת, בצד שמאל, אני עין ואפס. מה זאת אומרת? לא משנה מה אני אעשה, אני נמלה בעולם. אני בדיוק ישבתי אתמול בשיעור, והבנות התחילו לשאול אותי כל מיני שאלות, כמו איזה גוף יקום בתחיית המתים, ואם מישהי התאלמנה, אז והתחתנה מחדש, אז אם היא תקום, אם היא תהיה אחרי זה, אחרי הגבול. בואו שני אחת, נסתרות לשם אלוקנו ולגלות לנו ולבוננו, אין לי מושג. יש ספרים על זה וגם הספרים לא מובנים. שער הגלגולים וכל התשובות שזה לא מובנות בכלל, כאילו צריך כנראה יותר שכל ויותר זכויות בשביל להבין מה הם מתכוונים, מה התכוון הכותב.
אז לא יודעת, אבל בוא נדבר שנייה אחת על הבסיס, בוא נדבר על זה שהאדם צריך לעשות, להתכוונן לעשות בעולם הזה בירור. וככל שאתה עושה אותו יותר זך ונקי, אתה יותר מברר גם לעצמך את הדברים, וגם אתה מייצר חסד בעולם. אתה מייצר, מקדם את ההשגחה של חסד בעולם. אז הבייסית, מצווה ראשונה למשל בראשית, פרו ורבו. מה זה אומר פרו ורבו? תחתן ולהביא ילדים. כבר פה, כולל אנשים שחלק מהם נחשבים שומרי תורה ומצוות, איפה אתם? אתה צריך להתאבד על זה. אין דבר כזה מציאות של אדם שהוא ירא שמיים ושהוא מגיע לגילאים איפה ירד שמיים שלך? כתוב בספר מספר אחד, פרובו, יושב הראש ישיבה, מתחכם איתו, בוא תלמד מסך את זה, בוא תלמד ככה. בוא תדאג שהבן אדם הזה יתחתן. בוא תדאג שהוא יתחתן. ואם אתה בתור ראש ישיבה לא מבין שזה משימה מספר אחת של הבן אדם, יש בעיה גדולה בהבנה של המציאות. וזאת בירי שמיים, אני בכלל לא מדברת על האנשים שנמצאים בתוך החילוניות, ובוער להם לטפס על איזה צוק בניקרגואה, וללכת ללמוד עוד איזה תואר ועוד איזה תואר, חלק מהם כל כך משכילים שהם כבר זה, כבר יכולים להקים אוניברסיטה רק מהכמות תארים שהם עשו לבד בעצמם. אני לא מדברת בכלל על זה, אני מדברת גם, אתה ריבון עולם, אדם ירי שמיים. איפה פותח ספר בראשית, פרק א', מצווה ראשונה, פרק א', כאילו לא, למה הלכנו גבוהה גבוהה? כאילו, אני יודעת שזה משפט של חילונים להגיד, דרך ארץ קדמה לתורה. זאת עובדה, זה לא כאילו זה. אבל העובדה הזאת היא, בתור אדם שלומד תורה, אתה מבין שבאמת דרך ארץ קדמה לתורה, זאת אומרת, התורה היא מדרגה מעל הדרך ארץ. זאת אומרת שאם אין לי את המדרגה הזאת, איפה התורה שלי? איפה התורה של בן אדם שיושב כל יום לומד מהבוקר עד הלילה, ואבא שלו מפרנס אותו, ושאבא שלו מגיע, הוא לא קם ואומר לו שלום. שאבא שלו שמפרנס אותו, שמגיע מהעבודה מפרנס אותו, הוא לא קם ואומר לו שלום. איפה הדרך ארץ שלו? איפה כיבוד הורים? עוד פעם, לפני שאנחנו באיזה גלגולים, ואיזה גוף יקום מתחת המתי, בואו שנייה נדבר על הבייסיס. כאילו, עכשיו רפח זה הבירור הבסיסי. כולם מבררים, כל מי שהוא מעם ישראל הוא חלק מזה, כשאדם חולה בעם ישראל, הרי הקדוש במחיר מאוד מאוד כבד, גילה לנו את הכוונה הזאת, שילם על זה מחיר מאוד כבד, כי זה היה, שהתנתנות מאוד לא רצה את הכוונה הזאת, שאנחנו אומרים, רופא חולה עמו ישראל, הכוונה בזה שהחולה הוא מפסיק לעלות רפח. הפרשה הזאת היא פרשת מצורה, אחד הדברים שהמצורה עושה זה, הוא נמצא במיצר, הוא לא מעלה בירורים. ברגע שאדם חליל החולה, הוא מפסיק לעלות בירורים. הוא לא עושה את זה. שוב, הסברתי, הבירור לפעמים יכול להיות משהו מאוד קטן. מספיק שאני אלך לאיזשהו מקום, ויש שם חנות בגדים, ואני אחפש את הבגדים, מסתכל על הבגדים, ואני אגיד, לא, לא, זה אני פה, אני לא אלבש, כי הצווארון פה טיפה יותר מדי פתוח. עשיתי בירור. עשיתי בירור בעולם. על זה. לא עכשיו אומרת לכם איזה גלגולים, יושב ללמוד ספר הכוונות, יושב... לא. הלכתי לחנות בגדים, הסתכלתי על הצבעים, אמרת לעצמי, לא, הצבע הזה לא מספיק שקט. כבר עשיתי בירור. לא תגידו עכשיו גדולות וניצורות, וזה עושה פעולות בפשטות לא פחות מהזה. אז עם ישראל, מה זה רופא חולה עמו ישראל? רופא רש, חולה חטא, עמו ישראל זה עין יוד, ביחד, עין יוד ביחד, עין זה 70, יוד זה 10, ביחד זה פי, רפח. זה הכוונה שגילה לנו הרי ברופא חולה עמו ישראל, להתחנן לקדוש ברוך הוא שהחולה יחזור לעלות רפח. ברגע שהאדם חוזר לברר, איך אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור. סבתא שלי, זיכרונה לברכה, הייתה אישה מאוד אצילית. התחבא בשואה במנזר. עכשיו, היא הייתה מהאנשים האלה שלא הייתה יוצאת מהבית בלי שהייתה עם אודם. והיא מסורקת כל שערה במקום, ועל זה, זה תמיד איזה מטפחת או סרט כזה, קשור כזה, תמיד בזה, והתיק מתאים לצעיף, מתאים לנעל, מתאים לכפפות שהיא הייתה הולכת, לא משנה כמה חם. הכל ככה. יום אחד, סבתא שלי קיבלה פנקרטיטיס והתמוטטה. דלקת לבלב מאוד מאוד קשה, ושכבה במצב קריטי בבית חולים, זה כבר היה אחרי שאמא שלי נפטרה, והשנים אחרי שאמא שלי נפטרה.
והיא לא תפסו את זה בזמן, והיא שכבה בטיפול נמרץ, מונשמת ומוקדמת, זמן, לא דקה, זמן. וכאילו הרופאים, אתם יודעים שאין להם מה להגיד, אז הם מורידים את העיניים ובורחים לך לכל הכיוונים. אז כזה, וסבא שלי ואני ודוד שלי יושבים שם במסדרון ומנסים להשיג איזה רופא, ואף אחד לא מוכן לדבר איתנו. ואמרתי, טוב, לך הביתה, אני מבינה שאני עם נוכחות שלי שם, אין לי מה לעשות שם. וחלמתי על אמא שלי, זכרונה לברכה, וישבתי עם אמא שלי בבית קפה, בחלום. ואמא שלי אמרה לי, תראי, תוך 3 ימים היא תקום על הרגליים, תדאגי שהיא לא תתעצבן. אמרתי, טוב, אני ראיתי יודעת שאמא שלי לא באה, יש אנשים שמטיילים, נפטרים, שהם מטיילים בחלומות של אנשים, אמא שלי ממש לא כזאת, היא באה פעם באף פעם. אז אם היא כבר באה, סימן שזה קריטי, קריטי. אני מגיעה לבית רפואה למחורת, הרופאה רואה אותי שאני כאילו נכנסת בדילוגים לטיפול נמרץ. היא אומרת לי, מה זה? אמרתי לה, חלמתי חלום, תוך 3 ימים אמא שלי על הרגליים, הסתכלה עליי בקטע של, הסתכלה עליי, לא, הסתכלה עליי, קוקו, קוקו, קוקו. תוך 3 ימים סבתא שלי על הרגליים, אין, זה, בלי בעיה. והיא מסתכלת עליי, אמרתי לה, לא, אם אמא שלי באה משמי השמיים להגיד את זה, זה אמת. טוב, הגיע היום השלישי, סבתא שלי באותו מצב כל הזמן, קטטוני, קטטוני, קטסטרופה, קטסטרופה, הרופאים בורחים מצד לצד, הגיע היום השלישי. אני מגיעה, הגיע היום השלישי, הגעתי בבוקר. כאילו, מה זה הגעתי בבוקר? היה לי דיון. הגעתי אחרי הדיון, עם פינצטה ורוז'. עם פינצטה ורוז'. הלכתי, יוצאתי, סידרתי שערות שפם, גבות, סידרת הגבות, שהיא טיפול נמרץ עם צינורות בתוכה. האלה של הטיפול נמרץ מסתכלים עליי ככה. אני אומרת להם, אתם תראו, היא תקום. והיא תיחס עליי. אם אני נתתי לה להיות בהזנחה וזה, היא תקום, היא תיחס עליי. היא זכרונה לברכה, הייתה שם מאוד מאוד, מאוד מוקפדת. כן, אני ישר הבנתי שהיא אמרה מה היא אמרה שהיא לא תכעס, אני ישר הבנתי, אני אמרתי, זה הייתה שם זרוקה על הרצפה, לקחו אותה ככה, צמח שם מה שצמח, גדל שם מה שצמח, מישהו שם על זה, בכלל במצב כזה בטיפול נמרץ. אמרתי, אם סבתא שלי תתעורר, אני אסתבך קשות. בקיצור, באמת פקחה, אחר הצהריים פקחה את העיניים. דבר ראשון שעשתה, יד אחת פה על הגבות, יד אחת על אצבע אחת על הגבות, צינור תקוע לה, היא עוד לא מדברת, היא עושה כבר ככה, היא בודקת כאן, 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 היא מורידו לה את השערות. עכשיו נסה לדבר, כן, כזה, אתם יודעים, בן אדם עם צינורות וזה, טוב, בקיצור, הוציאו לה את הצינורות וזה וזה. מה השאלה הראשונה? איפה הרוז? איפה הרוז? זה רופא חולה מישראל, חזרה לברר. חזרה לברר את הרפח שלה. פשוט מאוד. חזרה לברר, זה רופא חולה מו ישראל. אוקיי? תחיית המתים. פשוט, ככה. וזה, הרפח הזה, זה גם מי שחולם בלילה על פרחים, על פרח. זה תפילות שהתקבלו. פרח, זה רפח. אוקיי? זה אותם אותיות. עכשיו, מה זה רפיח? אחרי שהסברנו את זה, רפיח זה שיא הקליפה. זה הרפח שהוא נמצא בתוך קליפה. וצריך להוריד ממנו את העשר המיותר, כי כל המוסיף גורע, בקליפה זה תמיד אחד או עשר או משהו יותר. וברפח זה בעצם כל העשר ספירות יותר. זה רפיח. ברגע שנכנסים לרפיח, בעצם זה סוף הקליפה. כי זה שיא הקליפה, זה הסיבה שזה גם גובה כל כך הרבה קורבנות, כי הקליפה מפעילה את כל כוחותיה. זה ברוחני. עכשיו, בגשמי, רפיח מלאה מנהרות, והמנהרות האלה מובילות למצרים. למה? כי מי הקליפה הכי קשה בעולם, עם כל הכבוד לאודו ולדרום אמריקה ולזה ולזה, זה. מצרים. מצרים נקרא ערוות הארץ. זה כתוב לנו, לא תוסיפו לראותם. עכשיו, הם, יש להם המון גאווה. ככה הם, כאלה, הם אומרים, השם עשה אותם, ככה הם מלאים בגאווה. עכשיו, ברגע שיראו את המנהרות האלה, תהיה הוכחה שמצרים הייתה מעורבת ועמדה
מאוד הרבה מאוד מאחורי השביעי לעשירי. זאת אומרת, אנחנו כולנו יודעים לצטט שאיראן עמדה מאחורי זה. אבל אנשים לא באמת מאמינים שמצרים עמדה מאחורי השביעי לעשירי. וברגע שזה יתגלה בצורה שהיא חד, חד, חד משמעית, לא תהיה להם ברירה. עכשיו, עוד בת ברית שהולכת להתהפך עלינו תוך שנייה, זה כמובן ירדן. כן, וזה אבל כאילו בייפס של איראן. כן. עכשיו, מה זה איראן? איראן זה האור של הנון. הרי יש, הנה, זה פסח. פה אנחנו נגענו לכוונות פסח, נדבר קצת מה זה פסח. אז אני מחזיקה את ההגדה של פסח שנקראת קול יעקב, לפי כוונות הארי של רבי יעקב קפיל. מצרים, שורש כל ארבע קליפות ושורש כל ארבע גלויות. כל זה משום מצרים מיני ירוות הארץ. וכמו שאמר הרב בשער ציור עולמות, קודם שנחרבה את החוכמת מצרים יותר מכל העולם, כמו שכתוב במדרש הנעלם, והיה בשורש לכל הקליפות כולם, שנודע שהארבע גלויות הם הארבע קליפות, רוח שערה, ענן גדול, אש מתלקחת ונוגה לו סביב, כמו שכתוב בזוהר חדש פרשת יתרו, ומצרים הנה הנה היא הסוד לכולם. וזהו אתה מה שנחשב בכל מקום, ותכף אגב אנחנו תכף נדבר על זה, גם ארבע לשונות של גאולה, מול חמש לשונות של גאולה, ארבע גלויות, חמש גלויות, החמישית בתוך הרביעית ועלה ועלה ועלה, אבל השורש הוא מצרים. עכשיו, אני הסברתי את זה שבמצרים יש שמות טומאה. דיברתי על שמות טומאה של קדם בשיעור שבוע שעבר, דיברתי על שמות טומאה של קדם, שאברהם אבינו נתן לבני הפילגשים, בשביל כאילו להעיף אותם מהירושה של יצחק. השמות שיש במצרים הם לא משם, הם לא מזה. השמות שיש במצרים הם שמות שהם מקדמת דנה, מה שנקרא מרגע נפילת הרפח לקליפות, זה מצרים. והתאומה של מצרים עוברת לשרשרת הדורות. תשימו לב שבתוך ארצות הברית יש בדולר, יש להם תמונה של פירמידה. ויש להם בכל מקום בתרבות המערבית, הם שדדו שם את מצרים בצורה בלתי רגילה, עם האובליסקים ועם כל המוזיאונים שלהם, בלובר יש מלא ובלונדון יש מלא ובכל המקומות האלה יש מלא. ואני אומר לכם את האמת, החברה הסודית האילומינטי שמנהלים את העולם, יש להם המון טקסים מצריים בתוך הזה שלהם, והם גם בתוך התרבות הפופולרית שלנו, שותלים כל מיני מסרים, זה, אני ישבתי, שמעתי איזשהו, לפעמים אני עוברת ככה, אני שומעת את זה, לא שומעת את זה כשלעצמי. אתה שומעת איזשהו שיר, כאילו, הם פשוט אומרים שהשמות של אלה מצרים, כאילו, למה? עכשיו, בלי שום קשר לשיר, פתאום, רע, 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 נע, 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 כאילו, מה, למה? מה זה זה? כאילו, זה נשמע כאילו זה מוזיקה, זה לא מוזיקה. יש מאחורי זה איזשהו זרם תת-קרקעי. אז הוא אומר, מצרים, היציאת מצרים הרי, כתוב לנו, היה אמור התורה יכולה להתחיל ביציאת מצרים. לא צריך להתחיל את כל מה היה בבראשית, מה היה בזה. למה נתחיל בבראשית? לבנות לנו את המבנה, שיהיה לנו דבר דבור על אופניו, שנדע שהארץ שייכת לנו, שנכיר את הזכות אבות שלנו, שללמד בבראשית, כמו שהסברתי, איך הדברים מורכבים. אחר כך באים ואומרים שהעולם שטוח, בסדר, הם מבינים טוב, הבינו מה הסבירו להם, הבינו טוב. ואז הוא אומר, כל המלכויות נקראו על שם מצרים, כי הייתה שורש לכולם ושורש לכל הקליפה כולה. ולכן זה שאנחנו כביכול בשלום עם מצרים, תדעו שזה לא באמת אפשרי. כי ברגע שצריכה להסתיים הקליפה, אין מצב שהיא תבוא ויגיד, אוקיי, אורייט, עכשיו, נכון שהעם שיושב כרגע במצרים, הוא לא העם המצרי. הסברתי מי זה העם המצרי, העם המצרי זה הצוענים, העם המצרי המקורי, אבל היורשים של מצרים מבחינת הקליפתיות, זה לא העם היושב במצרים, אלא אותם שנמצאים דווקא במדינות המערב, ומנהלים את מה שנקרא סדר עולמי חדש. עכשיו, כי הרבה מאוד דברים של הסדר עולמי חדש, דרך אגב, מזכירים את שעבוד מצרים, כל הפיקוח האיזוק האלקטרוני וכל הזה, פשוט היום יש לנו אמצעים טכנולוגיים של בקרה, שבבים, הרעלה, שטיפת מוח, סמלים וכל הדברים האלה, ופעם פשוט עשו את הכל רק בכשפים. כי מצרים היום מחשפים גדולים, ויש להם שמות טומאה. עכשיו, גם עם אח שימו,
הוא היה יהודי הרי, הוא ברח אחד עם הרב שלו למצרים, מפני המלך ינאי, באיזושהי תקופה שהמלך ינאי השתגע. כן, גם כן. אז הוא ברח על זה, הביא משם שמות אומה. הרבה מאוד מהנצרות מבוססת על שמות אומה. בכלל, אני הסתכלתי פעם אחת, נסעתי לאירופה, שהייתי ילדה. פעם ראשונה נסעתי לאירופה, הייתי ילדה, הייתי בת 14, משהו כזה. טיול בת מצווה בשנתיים מחום. אמרו לי, טוב, יש כנסייה מאוד יפה, הכנסתי באיטליה, נוחתים, ישר שמים אותך בזה כנסייה, שוב חילונים, לא מבינים שיהודים אסור להם, אין להם מה לעשות שם. אני מסתכלת, אני אומרת את זה כאילו בכניסה, יש כאילו מין איזה שהם חיות כאלה שהם שומרים על הכנסייה, כאילו גרגווילס, זה שדים. זה פשוט שדים, זה פסל של שד. אני כזה, למה אני נכנסת למקום ויש בו פסלים של שדים? מה זה? אמרו לי, לא, זה אומנות. זו אמנות מאוד נאורה ותרבותית, מאוד נאור. זה אוקיי, נכנסתי בפנים, היום ברוך השם אני כבר לא הייתי, לא, כבר המון שנים לא הייתי, נכנסתי, אני פשוט מזועזעת. אחרי איזה שתיים, שלוש כאלה, אמרתי, טוב, אני לא נכנסת יותר. כל הטיול באיטליה, שולחים אותך לזה, לא נכנסת יותר, אני מה לעשות שם, גם יש שם קברים, בתוך זה יש קברים, בית קברות בתוך הכנסייה. בתוך הכנסייה, בית קברות. את אומרת לך, למה יש פה בית קברות? למה יש פה שלדים? למה יש פה גולגלות? מה הולך פה? חלק מזה זה בחוץ, זה לא אפילו קבור, זה כאילו מדפים עם גול... מה? למה אני נכנסת ואיזה תרבות... מה זה התרבות הזאת? זה דברים שהם לקחו ממצרים. שורש של קליפות שהם לקחו ממצרים. לכן הוא אומר פה, כל ארבע גלויות זה גלויות, השורש שלהם זה מצרים. ולמה ירד הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו? היה כדי להראות לישראל שהוא פודם ומצילם בלי אמצעות המלאכים כלל. ואין שום ממוצע בין ישראל למלאכים. זאת אומרת, מה שאני כל הזמן חופרת לכם, הקשר הזה, הדיירקט, שאני צריכה לייצר. למה? כי אנשים, גם אנשים שכבר יודעים משהו, אז הם אומרים, טוב, אני אשתמש בשמות ונקריר את המלאכים ונלמד. לא. קודם כל, הקדוש ברוך הוא, לזכור שהקדוש ברוך הוא חושב. למה הקדוש ברוך הוא, יש אחת הסיבות של למה הקדוש ברוך הוא עשה בעצמו מכת חורות? יכול היה לשלוח, כתוב אני ולא מלאך, אני ולא שרף, כתוב לו בהגדה. למה אני ולא שרף? למה אני ולא מלאך? מה בהשלח אותו, שרוף אותם, תודה רבה. קודם כל, לעשות את ההבחנה העדינה. תדעו לכם שהבחורות, שזה המכה שהייתה במצרים, בעזרת השם תתחדש אליהם עכשיו מהר מהר במהרה, המכה שהייתה במצרים, הבחורות, הלכו והתחבו בבתים של עם ישראל. הם כבר הבינו שזה הולך להיות הסוף שלהם. הלכו והתחבו, התערבבו. עם ישראל ישב שם בבתים, וישבו איתם כאלה ש... איך הקדוש ברוך הוא יכול להבחין בין זה לבין זה? בין טיפה של זה לטיפה של זה. אתם מבינים? זה עכשיו, דבר שני, התאומה של מצרים הייתה כל כך קשה, שכל דבר שהיה יורד שם היה מתגשם. פעם שאלו אותי, גם תשימו לב, אם אתם תראו את השמות של העיירות במצרים, אתם תראו שיש שם המון שמות שלנו. כאילו שמות, כמו שהקליפה הייתה קוראת לאזור שלנו. סיילם ונינווה וממפיס, שזה ממשית, ועוד כל מיני וכל מיני כאלה. כאילו, הם כאילו עשו העתק בזה. והסברתי זה שהליקוי עשה איקס מעלים. הקדוש ברוך הוא פחות מחבב את מה שקורה שם. מה, איך שנאמר, אבל מה, בגלל שיש שם מלא יצורי, מלא יהודים, הקדוש ברוך הוא עוצר את הכוחות עדיין, כי עוצרים, מחזיקים אותם מזה, כי הוא לא רוצה לפגוע חס וחלילה ביהודים. אנשים לא מבינים את זה. אז עכשיו, בזוהר פרשת בו, כתוב, לא נפקו ישראל ממצרים, עד דיתברו כולהו שלטוניהן, דל אלה משלטנאון, ונפקו ישראל ברשותאון, ועלו לרשותה קדישה, אילאה בקודש הבריחו והתקטרו בי. מה זאת אומרת? בזוהר פרשת בו, כתוב ישראל יצאו ממצרים, רק קודם היה מלחמה למעלה. היה צריך לשחרר אותם למעלה, ואז היה לשחרר אותם למטה. עכשיו, פה אנחנו מדברים על פרשת תזריע. פרשת תזריע, התעוררות מלמטה, ואז התחיל כל הבלגן למעלה. אותו דבר גם במצרים. קודם כל, וטל שבעתם השמיימה, שזה אישה כתזריע, זאת אומרת, הייתה התעוררות קודם של הנקבה,
ברגע שעלתה השבת עם השמיימה, אז התחיל, הקדוש ברוך הוא כתוב עליו, ילחם עם מלאכי המרום במרום. זאת אומרת, הוא ילחם עם השרים במרום, קודם במרום, השרים מתבטלים, אחר כך מרגישים את זה במציאות. זה לא מיידי. זה לא מיידי. איך רואים שיש מלחמה של שרים? מלחמות של שרים, שקדוש ברוך הוא מקופף את זה שר, רואים הרבה פעמים רעידת אדמה בגשמי, רעמים, ברקים. כל החודשים האחרונים יש עניינים, עדיין זה לא נגמר, כי צריכה להיות גם עוד התארות הדלתתא, וקדוש ברוך הוא מרחם עלינו. מרחם עלינו, מושך את הזמן, מושך את הזמן, מושך את הזמן. אז כל זה עשה הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מה זה הגירוש מחיפזון? מה זה גירוש? למה היה צריך להיות גירוש מחיפזון? אז הסברתי שיש ממתת שערים של טהרה, וממתת שערי טומאה, שלא נדע. זה כנגד זה, הקדוש ברוך הוא ברא. אדם שהוא רוצה להתקדש, מנקה את עצמו, מעל את עצמו. התנתקות מהחומר, מעשים טובים, נתינה, התגברות על הטבע, כל אחד עם הטבע שלו וזה שלו. הסברתי יצר רע, כל אחד אצל כל אחד זה איזשהו סיפור. ולעומת זאת, בקליפה, לאט לאט שוקעים, עד שמגיעים לממתת הזה, שזה אותיות תמה, תמה מלא. עכשיו יש תאי כאלה שטוענים שאין לה קליפה נון, שיש רק בתאור יש נון שערי בינה, וזה רק משה הצליח לעלות לנון. ויהושע הגיע נדבק קרוב, והוא נקרא בן נון. כאילו לא בדיוק הנון, כי הוא בן נון. כאילו. זה הנון, זה משה עצמו, הוא עלה לגמרי לבינה, ואז כתוב עליו איש האלוהים, חציו איש, חציו אלוהים. זאת אומרת, הוא כבר עלה ממש מדרגת האנושיות שלו. עכשיו, מה שהקדוש ברוך הוא עשה במצרים, הם הגיעו לשער ממתת של הטומאה. הם שקעו בתוך מצרים, תחת השיעבוד, תחת השרים, תחת הכישוף. ואתה מגיע למצב שאתה אוכל כישוף, אתה נושם כישוף, אתה מדבר כישוף, אתה רואה כישוף, אתה כל הזמן חי בתוך הכישוף. מסתף שמזכיר את היום. אם תסתכלו, כל הבגדים שלנו, זה עשה אותם כל מיני מפעלים. האוויר מרססים לנו אותו בכל מיני דברים, בטוחה שיש בזה גם דברים רוחניים. גם ההסתרה של החטופים וכל הדברים האלה, הכל נעשה עם כישופים. הסתרה של החטופים זה עם כישופים, אני אומרת לכם את זה, רסמי. פשוט עבודה של שכים ושינדלדים, ופעס לכלוכים ומה שאתם לא רוצים. עכשיו, נחזור לעניין, לחלק המפרשים, שישנו שער הנון בסדרה אחרא גם כן. כן. יש כאלה שאומרים שלא, יש כאלה שאומרים שכן. יש דעות, אנחנו לא יודעים. המפרשים בכל הנושא הזה של הצד הזה, חלוקים בדבר הזה. לשיטת הגרא, אין לסדרה אחרא שער הנון. הרמק מזכיר את השיטה הזאת של הגרא בספר הפרדס. אבל הוא אומר שברגע שהוא יתמלא כל הממתת שלו, הוא יגיע לנקודה שבה הוא מתבהר מהעולם, כיוון שאין לו שער הנון. זאת אומרת, אם כולם יגיעו לממתת שערי טומאה, הקליפה תיעלם רק מזה שהם יגיעו לממתת, כי אין להם לאן להגיע. זה שיטת הגרא, והרמק מביא אותו, הוא מביא אותו, אבל הוא אומר, אני לא בדעה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שברגע שאם כל השאה מתמלאת יותר מדי, בעצם מגיעים למצב שביטול הבחירה. לא ביטול הטומאה, ביטול הבחירה. זאת אומרת, לא תהיה בחירה. עכשיו, אז הוא אומר, אם היו מגיעים לזה, לא, בלי שער, רק משלימים את שער הממתת, חז וחלילה הולכים לאיבוד לחלוטין. והוא אומר שגם לממתת עצמו אי אפשר לו גם כן להתקיים. אז הוא אומר שדעתו כדעת הגרא, שאין בסתרה חשר החמישים, ואגם כי זה לעומת זה עשה אלוקים, אבל הוא רק עד ממתת, וזה ממתת פנים טהור וממתת פנים טמא. אבל שער הנון הוא בחינת אין סוף, ואין אותו בחינתו לדעתו של הרב יעקב קפיל בסתרה אחר. אבל גם הדעה הזאת וגם הדעה שמאמינים ששער הנון, בעצם הדעות בסופו של דבר מתנקזות לדבר אחד. הם הגיעו קרוב מאוד לשיא הטומאה. אם היו מגיעים לשיא הטומאה, היה מתפתל הבחירה בעולם. למה? כי היה
זה, אני אסביר לכם, אנחנו חיים היום במצב של הסתרה שבהסתרה. עכשיו, גילוי יכול להיות מצד הטוב, גילוי יכול להיות מצד המוטב. מה זאת אומרת? ברגע שהשיג את המטרה שלשמה הוא נברא, יצר הרע השיג את המטרה שלשמה הוא נברא, הוא פשוט מאבד את מישהו, המטרה שלו היא, זה מה שניסיתי ללמד אתמול, והם לא הצליחו להחזיק ראש, אז אני עצרתי. היצר הרע הוא כמו הקליפה של האילן. אם אתה משתמש בה כמו שצריך, זה מחזיק לך את הצורה. לא משתמש בה כמו שצריך, היא לא רק שהיא שולטת, היא גם בסופו של דבר גומרת אותך. קצת גומרת אותך. האם הם היו נותנים להשתלט לגמרי? אתה גומרת את כולם. הרי מה הרעיונות של הקליפה? איזה רעיונות הם מגיעים? דרך אגב, אגב, ממתת, שהמילה אטום מכילה בתוכה את הממתת תמה. יש להם כל מיני רעיונות, תפוצץ את העולם באטום, כל מיני דברים כאלה, להשמיד את העולם. וזה מה שאמר אלברט איינשטיין, אני לא יודע באיזה כלי מלחמה השתמשו במלחמת העולם הרביעית, השלישית, אבל הרביעית כבר תהיה עם אבנים ומקלות. למה? כי זה השמדה. זה הרעיונות של הקליפה. אם הקליפה נותנים לה לשלוט, היא משמידה. היא לא יודעת לבנות. תשימו לב איך הם יודעים להרוס כל הקליפות. תראו איך הם יודעים לקלקל. יודעים לבנות משהו. הם עושים משהו. זה מישהו אמר לי, אז למה אתם לא מחרימים את כל הדברים שהם עשו? כאילו, אם הם כל כך רעים, אמרתי להם, בוא אתה תגיד לי, מישהו מחוץ לארץ, אמרתי, בוא תגיד לי מה הם תרמו לאנושות, כאילו חוץ מפיגועים וטרור ופצצות ורוע. ואז אני אגיד לך, מה אני אחרים? אני אומר לכם, מה הם המציאו ב-300 שנה האחרונות? מה הם תרמו לאנושות ב-300 שנה האחרונות? חוץ מלהיות טפילים על האנושות. מה הם תרמו, איזה תרומה שלהם לאנושות חוץ מפיגועים ורוע? כלום. זה קליפה מלאה. זה צריך ללכת לפח. זה הכל. אז הוא אומר, ככה וככה, שהיו קרובים להיכנס לשער הנון, אז היה צריך להוציא אותם בלי להתמהמה. ועכשיו, מה שעושה הקדוש ברוך הוא, מצד אחד הגיעו כביכול עד לנון של התורה, שמה שעושה הקדוש ברוך הוא בליל הסדר, הוא מוריד אור שהוא אור נון. עכשיו, הייתה ממלכה שקראו לה פרס, והיא שינתה את עצמה לאיזה עיוות של אור נון, איראן. עכשיו, זה כמובן לא האור עצמו, אלא זה הקליפה שלו. זה כמו שרפח זה רפח, ורפיח זה לא רפח. וכמו שאור נון זה הקדוש ברוך הוא, אבל איראן זה איזה מין עיוות. מה זאת אומרת? הרעיון הוא שבסופו של דבר הקדוש ברוך הוא הוריד בבת אחת 50 שערי בינה לתוך העם המקוצ'מט שמבולבל הזה. הם היו צריכים לעשות התעוררות מאוד קטנה. תעל שעבה תם השמיימה, ואז הם היו צריכים לעשות מסירות נפש עם הכבש של פסח. שים את הדם על המשקוף, לשים את הכבש, הכבש צועק, הצילו, הצילו, הצילו. המצרים זה בדיוק האליל שלהם, והוא צועק שם, בואו קח אותי, תצילו אותי וזה. אז עשו מסירות נפש, הקדוש ברוך הוא הוריד להם בליל הסדר אור מטורף. אמרתי לכם, האור הזה נמשך רק לתוך ליל הסדר, נגמר בסיום ליל הסדר. ובגלל זה כולם אחרי ליל הסדר, הרוגים כאילו דרסה אותם מסעית, לא משנה מה הם עשו לפני זה, ישן את הצהריים, לא ישן את הצהריים, כן ניקית, לא ניקית, כולם הרוגים. למה? כי נכנס אור מאוד חזק. אבל מה, הוא מסתלק, כי אנחנו לא מסוגלים להחזיק את זה. עכשיו, הגישה של... לא יכולים להשאיר את זה. אנחנו, מה שאנחנו עושים, תכף תראו מה אנחנו כן עושים. אנחנו לא, אי אפשר, קודם כל דבר, ברגע שנכנס בך איזשהו אור, אתה כבר לא יכול להסתלק ממנו לגמרי. מה זאת אומרת? נשאר בו רישום. זה, אין דבר כזה אור להסתלק מבן אדם לחלוטין. לכן, אדם שחלילה ירד מהדרך, אבל יודע מה זה שבת, יודע מה זה מצוות, יודע מה מזה, נשאר בו הרישום של זה, נשאר בו הריח של זה. לפעמים עובר איזה שנים, עובר איזה זה, אני הכרתי מישהי שהיא עברה התעללות, היא הייתה במוסד חרדי, המנהל של המוסד חרדי, היא התעלל בה, והיא הפכה להיות משהו, קעקועים, סמים, כל מיני דברים שהשם ירחם, היא דרדרה לתאומות התאומות. 10 שנים, ביקץ 10 שנים, פתאום משהו התעורר.
היא עשתה דרך מאוד יפה, אחר כך היה פולמוס שלם, איך אפשר, אם אפשר להוריד את הקעקועים וזה, ובסוף מסקנה שלא מורידים את הקעקועים. כי זה כאילו קעקוע על קעקוע, דרך לקעקע, אז הם עושים לך קעקוע על קעקוע, אז לא הוריד את הקעקועים. והיה סיפור שלם עם הסיפור של הקעקועים וזה, בקיצור, יצא לי להכיר את הסיפור הזה מאוד מקרוב. ויום אחד ישבתי, אמרתי לה, את זוכרת את הרגע שבו כאילו נדלק לך בחזרה? היא אומרת לי, כן. ישבתי בשבת, והייתי אחרי מסיבה, אחרי אפטר פארטי, נזכרתי בטעם של הצ'ון של אמא. זה מה שנזכרתי. נזכרתי בטעם של הצ'ון, ואמרתי, זה לא המאכל הכי טעים שאכלתי, כי אכלתי דברים הרבה יותר טעימים מזה. אבל היה שם משהו בטעם הזה שנשאר לי, לזה אני מתכוונת שזה רישום. כי כבר הרבה שנים לא אכלה את הצ'ון של אמא, וגם אמא לא הייתה בקשר איתה. כאילו, בכלל. נזכרה בטעם הזה, ברגע הזה, בטעם הזה של שבת, שעת בוקר מאוחרת, הולכים, דוגמים לך מהצ'ון שנמצא, זה. שם הייתה הנקודת התעוררות שלה, כי נהיה בה איזשהו רישום. זה קטע. אז גם האור של פסח משאיר בנו רישום, זו הסיבה שהרבי אמר, אתם רואים בן אדם שירד מהדרך, שנחטף, שזה זה, תנסו שיגיע לידיים שלא מצא שמורה. למה המצא שמורה הזאת עוזרת להוריד את המוחין האלה של האור? ואז גם האור הזה מסתלק, וגם אם הוא לא מביא אותו כמו שצריך, כי הוא לא הכין את עצמו לפסח, ולא עשה את הכוונות הרשש, ולא עשה את ההגדה. הרי ההגדה עצמה היא כולה עם כוונות סודיות בפנים הכל, כל המרים, מוריד, חותך אותה לככה, חותך אותה לככה, אתה פשוט צריך לעשות את זה, אתה עושה כמו ישיבת המקובלים בתל, בלי להיות מקובל. הכל קורה לבד. די דו די, דה די דו, דלת וו, וו דה דלת, כל ההוויות, כל האורות, כרפס, יחד, קדש, כל יורד. מה זה מה נשתנה? מה זה מה נשתנה? מה נשתנה זה הקדוש ברוך הוא עשה נס בשביל להוציא אותם ממצרים. לקח אותם, מה זה הרי אדם? בגימטריה. עכשיו אדם יש לו דרך של גדילה. בשביל שהוא יגיע מקטנות לגדלות, הוא קודם צריך להיות בקטנות. אמרתי, אז זאת אחת הסיבות שאני לא רוצה להתגלגל. אני חושבת על עוד פעם להתגלגל, אני אומרת לעצמי, ריבון עולם, מה זה? עוד פעם עכשיו, פיפי קקה, ללמוד לעשות את הפיפי ואת הקקי, ואחר כך להתחיל לעשות אבא וגגה ואור וסבתא ובוגלו וגוגי, ועושים לך קוקי קוקי קו, ועכשיו עוד פעם סנדוויץ', ועוד פעם ללמוד ללעוס, ועוד פעם ללמוד לאכול, חדש, ריסטארט, לא. לא, רחמנות, ואמרתי לכם, עוד פעם אחר כך הבריזה מבית ספר, והיא לא הקשיבה למורים, והיא לא זה, שנים, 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 ובכל שנה, הסברתי את זה, לכל שנה יש את הקליפות שלה. גיל שנתיים מהיום, גיל ארבע מבאס, גיל שש נורא, גיל שמונה מפגר, הלאה והלאה והלאה, הסברתי, הסברתי שיש לי את החברה שלי שהיא מטפלת, שאמרתי שפעם עשיתי שיעור, אז אמרתי להם, גיל שנתיים היום, היא אומרת, אתם לא מבינים איך הם נושכים אחד את השני. איזה נשיכות, מכל הלב, איזה נשיכות הם נושכים אחד את השני. כאילו, הקליפה פשוט מכירה כל תחנה בזה שלנו, והולכת איתנו בתחנות החיים לאחז. בא בעורף, עורף פרו, העורף, אותיות פרו, העורף, הולכת בעורף, מולכת מאחורינו. שימו לב שהיום הרבה אנשים שלהם את השמות של העורף. יש המון שש, שם עכשיו נורא, נורא מודרני, אופרי, גם בנים, גם בנות, שזה אירופי. מה זה זה? אז זה הסיבה שמשלטנית כואב פה בעורף? אחד הדברים, רוב הכאבי ראש מתחילים מהעורף. רוב הכאבי ראש מתחילים מהעורף, כי זה המקום של אחיזה של הקליפות. מקום של אחיזה. פרוע יושב על העורף, לא היה נותן למעבר בין הראש לגוף, היה יושב מוצץ את החיות בין הזה. היה עוצר את התיקונים, היה מוצץ את הדם. פשוט מאוד. מילולית ורוחנית, פשוט מאוד. אז האותיות העורף הזה, זה גם מצד שני, אומרים לנו עם קשה עורף. מה זה עם קשה עורף? בגלל הקושי שלהם, הם הצליחו עוד להחזיק מעמד ולא נשברו לגמרי, עוד נשאר בהם משהו. שמרו על השמות, שמרו על המילה, שמרו על משהו מהזה. אתם רואים את זה, שגם היום אתם רואים את זה. רואים כל מיני יהודים מתונפים. בשנייה אחת, פתאום, בבת אחת הוא מתנקה מהכל, אתה רואה אותו, שומע שלום, עליכם, עליכם, שלום, מתנקה, אתה רואה אותו, בבת אחת, העילה שלו הופכת לבנה כמו מלאך. הוא מלוכלך בכל מיני מי יודע מה, פשט, שנייה אחת, טף, או פתאום אותו את איזה נשמה קדושה, איזה מלאך.
הוא יוצא ממנו, מה זה, זה דברים, אי אפשר להבין את זה. אין לשאר, זה מעלת כל יהודי, זה הנקודה הזאת שנמצאת. אז הוא אומר, מצד אחד החיפזון הזה, הוא כאילו שהם לא יפלו מטה-מטה. מצד שני, הקדוש ברוך הוא הוריד אור כזה חזק, שאם היו נשארים שם מתמהמהים בגילוי, היה אז מה שווה איזה, איפה עולם הבחירה של יצר הרע? אם אתה רואה שהטוב הוא הרבה יותר חזק מהזה, ושהטוב הוא, באמת אתה כבר רואה שזה לא רק לעתיד לבוא, אלא זה כבר הופך להיות כאן ועכשיו. אז איפה הבחירה? העולם הזה, כל עוד הוא קיים, זה בחירה. אז זה חייב להוציא אותם בבילות. כתוב, היציאה הבאה היא לא תהיה בבילות, היא תהיה בהדרגתיות. ומצד שני כתוב, כי אימץ אתך מארץ מצרים, אראינו נון פלאות. מה זה נון פלאות? נפלאות. נון פלאות. שער הנון פלאות. אוקיי? אבל עכשיו אנחנו לא מסוגלים לחוז. אנחנו עושים את ליל הסדר כמה שאנחנו יכולים, קוראים אותו, עושים מה שצריך. מה קיבלנו? קיבלנו. מה עשינו? עשינו. קבלים את האור הזה לשנייה, נשאר לנו ראשון. עכשיו, כל אחד נשאר אחרי הפסח עם, אוקיי, אבל אני רוצה להחזיק בזה. לא רוצה, אני יכולה להגיד לכם, שאחד הדברים שביאסו אותי, זה אחרי שהתחתנתי, יש אורות מאוד גדולים של החתונה. וזהו, החתונה מסתיימת, והאור הולך. אז אם יש לך שכל, אתה עושה שבע ברכות. כן, ואם חסכת, אתה גם את זה לא עושה. קופץ בחתונה כמו בשבט הבונגו בונגו ולא מאמין, לא מבין לאן נעלמו האורות. אבל גם אתה לא יכול לחוז בזה, אנחנו לא יכולים לחוז. אנחנו יכולים לחוז לרגע ודן. אז הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה, אנחנו תכף נסיים, מבינים שהמשטרה הגיע. אז הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה היא שמי צאת פסח מתחיל לנו העומר. עכשיו, זה שימו לב, 49 אנחנו סופרים. 49 אנחנו סופרים. 49 אנחנו סופרים, הספירה הזאת היא מכניסה לנו כל יום, 1 חלקי 50 של הממתת פנים נקיים. הכנה למתן תורה. כי אתה חייב לקבל את התורה בפנים נקיים. אז ירד לנו 50 בבת אחת, ניקת הקליפות. כי שוב, אם אנחנו גדלים בסדר הרגיל, הקליפה יודעת, עכשיו רגיל שנתיים, בוא נתפוס אותו פה. עכשיו, אם הקליפות מספיק חזקות, אתה לא יכול לצאת מהם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפך את הכל. מה זה מה נשתנה? תשימו לב מי שואל מה נשתנה. הקטנים שואלים מה נשתנה. הקטנות עומדת בפסח, הקטנות, ואומרת מה נשתנה? תמיד אומרים, הילד הכי קטן, אני שואל מה נשתנה? מה זה מה נשתנה? מה קורה? מה האדם פתאום נברא בבת אחת, פתאום נברא עם השכל של בן 50? זה מה נשתנה. בבת אחת יש לכם שכל, פתאום קלטתם מי אתם? נדלק לכם משהו? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? וזה נכנס בלילה. זה לא רק שזה נכנס ביום, שימו לב כמה פעמים אני עושה לכם סדנאות, אני אומרת לכם, צריך לעשות את זה בבוקר, וזה אפילו בלילה וסוב. אנחנו אומרים, הלל שלם בלילה. נכנס כל המוח בלילה, בשיא החושך, בקטנות, בשיא הקליפות, בשיא הזה, בלילה. ודרך אגב, מסתלק כמו סינדרלה, חצות. מסתלק. למה? כי זה, הקדוש ברוך הוא עשה את זה, הפך הטבע, נגד הטבע, כדי להעיף את החיצונים. עכשיו, אחרי שאתה עף לך החיצונים, הם חוזרים. ונדבק לך עוד פעם. אבל אתה כבר זוכר את הטעם של הצ'ון של אמא. כבר יש לך משהו. כבר אתה זוכר את השבת, איך זה היה, היה שם רגעים שלא היה לך כזה דבר לפני זה. אתה כבר זוכר משהו, את המוזיקה, את השיר שהיו שרים, משהו נשאר לך שם, הדבר הזה. הטעם של המצה, אפילו שהיא לא טעימה, הטעם שלה יש לה טעם רוחני. זה הדבר הזה, הרשום הזה, הרשום הזה, זה יכול להחזיר אדם בתשובה, להחזיר אותו מהגויים, להחזיר אותו מהקליפות, להחזיר אותו באמת מלטפס לצוק בניקרגואה. אני אומרת לכם בדוק ומנוסה, מכירה מלא אנשים. פשוט הסיפור שסיפרתי עם הקקויים זה אחד הסיפורים הבולטים, אבל כאילו, בדוק ומנוסה. ולכן הרבי אמר לתת לאנשים, לתת מצה שמורה, גם שנראים לכם שבכלל אתם לא בטוחים שבכלל יהודי. למרות שבשוב, ליל הסדר, אנחנו אמורים לשבת רק עם יהודים, תדעו לפי ההלכה. אבל גם אם אתם רואים יהודי שהוא כזה מקוץ' מש, וכולו מעוקם ומוקע, אל תחששו לנסות.
יכול להיות בבת אחת הדבר הזה, האור הזה, ינער מעליו את כל הקליפות, בעזרת השם, ינער מעל כולם, יכין את הלבבות לגאולה. ואז הוא אומר, יצאו משם כדי שישאר עדיין קיום לרע, ושיהיה עדיין מקום לבחירה. והנה זהו עומק הטעם לחומרת איסור חמץ בפסח. הרי החמץ הוא בבחינת הגבורות אשר מהם יניקת ערב ואחיזתו. ומשום שהיה גאולתם, אז שלא בזכות, אלא היו בלועים וטבועים בזוהמת וטומאת מצרים הרבה מאוד. על ידי הזכות דברית אבות הפיע הקדוש ברוך הוא עם אור קדושתו להוציא את הרע. מה זאת אומרת? הוא התערב בדרך שהיא כאילו לא פייר, כן? ועקר את יצר הרע מתוכם ונתקדשו בקדושתו הרבה מאוד. עד שהוא צריכו לצאת בחיפזון שלא יתבטל היצר הרע מכל וכל. ולכן בכל שנה ושנה שמגיעי הימים האלה ונתעורר אותה גילוי הערה, אז אסור לנו ליהנות מחמץ אפילו במשהו, וזה בל יראה ובל יימצא. כי כל חמץ הוא נובע מבחינת הגבורות החזקים שהם שורש להרע. והרי ישנו לרע שייכות עם כל בחינת חמץ. ואני הסברתי את זה, את ההבדל בין חמץ ומצה. שחמץ ומצה זה אותו דבר חוץ מההבדל של החטא והאי. עכשיו, מה זה חטא? חטא זה היי אחרי החטא. הסברתי שחווה, קראו לה קי וו קי. והאדם היה יוד. ואז ביחד הם היו יוד וקי וו קי. ברגע שהיא חטאה, היא הפכה להיות חווה. זאת אומרת, אי אחד נסגר. משכה קליפה, נהיה חווה. והיוד הסתלק. אדם השתנה לגמרי. קדוש ברוך הוא שינה אותו לחלוטין. והיא ירדה במדרגה, היא הפכה להיות המילוי, בבריאות, היא הפכה להיות המילוי, היא הייתה בהתחלה בפני עצמה, היא הפכה להיות המילוי שלו, אנשים הם מאוד קשה להם עם זה. שומרים לך, הכסף שלך לא שלך, אני בא לי אני בעצמי לפעמים לבכות על הדבר הזה. אין לך כסף משלך באמת, את המילוי של הבעל שלך. בגלל זה אני הסברתי שאני כל הזמן אומרת אישה לבד, אישה לבד, זה מצב. אם אתם מבינים מה זה ברוחני, אתם מבינים שזה מצב שאסור שיהיה את הדבר הזה. אז אני אסיים בעוד משהו קטן, כי זהו, כי הבעל הבית... ליל פסח, בניגוד לשאר ימים טובים ושבתות, יש פה מעלה אחת שאין אותה. זה המעלה הזאת שבדרך כלל אנחנו עושים בבת אחת. בשבת נכנס חלק של המוח בסעודה ראשונה, בלילה. חלק נוסף, סעודה שנייה, חלק שני, סעודה שלישית, הדרגה. עדיין הדרגה. ליל פסח, בום, אתה מגיע לתפילת ערבית, נכנס. כן התפללת, גם לא התפללת, אתה מעם ישראל, בום, נכנס. אפילו לא עשית סדר, נכנס. לא עשית כלום, נכנס. וקוראים הליל מלא בלילה, ועושים את הסדר, מכניסים את המוחים, בום, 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 בום. הכל בלילה, הכל נכנס בלילה, בלילה עצמו. הכל נכנס בלילה. עכשיו, שיטת חלק מהפוסקים חושבים שהמוח שנכנס בלילה מיד מסתלק. זאת אומרת, מה שאתה הולך בתפילת ערבית, אתה יוצא משם, אתה כבר איבדת איזשהו חלק, אבל כבר קיבלת הערה מאוד גדולה. אני יכולה להגיד לכם מבחינת תחושה שהתחלתי ללכת לבית הכנסת בפסח לתפילת ערבית, אני פשוט יצאתי משם בהיי. אני יודעת שכאילו לא כולם הולכים ולא, זה פשוט חבל להפסיד. אני לא יודעת אם זה מסתלק או לא מסתלק, הרמה מפן הוא אומר מסתלק מיד אחרי תפילת ערבית, יש כאלה שאומרים הפוך. לא נכנסת בכלל, לא נכנסת לדבר הזה. ויש כאלה שבכלל אומרים שרק כשאתה משלים את ההלל, בסוף הזה, צפון ברך, הלל נרצה, רק אז נכנס הכל ומסתלק הכל באותו... יש פה כל מיני, אני לא נכנסת בכלל לדקויות. שוב, אמרתי, ישיבת הזה, לפי הרשע שהמוחים לא מסתלקים בכלל, נשארים כל הלילה, וזה נקרא ליל שימורים. אבל, ויש עדיין מחלוקת, בפינים יוד, בחיצוניות, אבל אמרתי לכם עוד פעם, אנחנו לא ישיבת המקובלים בתל, אנחנו פשוט... בפשטות נעשה מה שאומרים לנו, עכשיו, השלוש מצות הם כנגד כהן לוי וישראל, כלי, אוקיי? שזה היום כל דבר שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו חייבים לעבוד לפחות בשלושה קווים, לייצר כלי.
יש לי שלושה ממדים, שלושה קווים, אני חייבת לעשות כלי. עולם שנה זמן, עשן, כל הדברים האלה. אני חייבת לעשות כלי, כהן לוי ישראל. והסימנים שבקערה, הם רומזים בעצם לעשר ספירות של החוכמה. הרי מה שאנחנו מקבלים בפסח זה את החבד. הדבר שהכי קשה לקבל אותו, חוכמה בינה דעת. לא סתם חבד קוראים לעצמם חבד. החבד נמצאים בראש. הפרעו יושב בעורף. והוא מפריד את הראש מהגוף. זאת אומרת, הוא מפריד את החוכמה האמיתית מהגוף. והכוסות הם כנגד הארבע סוגים של המוח, של הבינה, שזה כנגד הבינה. אמרנו המצות כנגד החוכמה, שזה אבא. הכוסות כנגד הבינה, שזה אמא. ומה שאנחנו מקבלים מהשילוב של הארבע וארבע, כאילו זה שלוש מצות שאחת מהן חותכים אותה לשניים, דו. זה שלוש מצות, אבל זה כאילו ארבע, וארבע כוסות. אוקיי? מהשילוב הזה אנחנו מקבלים דעת. דעת קנית, מה חסרת. דעת חסרת, מה קנית. זה מה נשתנה. השינוי שנעשה בך באדם. מה זה אדם? מה נשתנה? האדם משתנה. עכשיו תגידו, מה זה חווה? דיברתי קודם על חווה, אז מה חווה? הסברתי שבגלל החטא חווה בלועה בתוך אדם. אלי שייך תשוקתך ומשול בך. מה זאת אומרת? אם אני לוקחת אדם, את המילה אדם, 45. אני מורידה ממנה את שם הוויה הפשוט, 26. נשאר לי 19 חווה. זאת אומרת שהיא בלועה בתוך אדם. זה אנחנו, הקיום שלנו בלועה בתוך הגבר. קשה לקבל את זה, פמיניזם, טריליליזם, טרלליזם, פוצ'פוצ'יזם, נאוריזם, קשקושיזם. אבל זה המצב. קשה, קשה, אני אומרת את זה בתור אישה, קשה, קשה. בקרה, כי את אומרת לעצמך, מה עכשיו, איזה, אתן לך דוגמה. אמרתי, הנושא של כסף, כאילו, כי הביא יכול אישה, גן שהיא בלועה בגבר, כל עוד היא לא לבד, היא הקניין שלה, מה שהיא קונה, הוא קונה. אין לה באמת קניין, כי היא בלועה בגבר. אם אתם מבינים שאני רק המילוי שלו, אז מפה עכשיו יכולה, אתה יכול לי. עוד פעם, יכולה להיות אישה גדולה, יש נגיד שונמית, כתוב עליה אישה גדולה, למה כתוב הייתה גדולה? כי הגדולה במעשה מבעלה. גדולה. אחד הפירושים, לא עורכת, פירוש אחד אומר גדולה משאר אנשים, אבל פירוש אחד בזוהר אומר גדולה יותר מ... הוא היה הרבה מסתובב בחוץ, היא הייתה עיקר של הבית, היא הייתה מטוות הקו, הייתה גדולה. אני לא אומרת שהיא כלום, שהיא אפס, אבל צריך להבין את המקום שלך, לפי זה להבין את העבודה. אז הוא אומר, יש לנו בעצם ארבע כוסות, וגם הכוסות הן כנגד לשונות של גאולה. ושוב, הכל... הארבע כוסות של ליל פסח הם כנגד ארבע אותיות הוויה, שאנחנו מושכים יוד, קיי, וו, קיי, ארבע כוסות של פסח. עכשיו, הסיפור של ארבע מצות זה בסופו של דבר גם כנגד אותיות הוויה, אבל זה עשוי בצורה קצת אחרת. שוב, הכל בשביל להביא את המצב הזה שקוראים, שאנחנו נעשה את הסדר. מה זה סדר? תראו, אחד הדברים שלמדתי בפוליטיקה, ובזה נסיים, שכל דבר שאתה קורא לו בשם, בדרך כלל בעולם הזה הוא ההפך. תמיד קוראים לזה גבעת חיים מאוחד, כוונה שהם התפלגו מאיזשהו קיבוץ שקורא לעצמו גבעת חיים איחוד. קוראים לרשימה הזאת שקיפות וזה, מדובר באנשים הכי רמאים בעולם, שהם בעד קומבינות ותחמנות. כאילו, קוראים לעצמם שקיפות ושקוף, משהו כזה, קומבינות, תחמנות ועבודה מקבלנים מתחת לשולחן. כאילו, לכאורה, כן? שווה להגידו שאני אמרתי דיבה עכשיו על איזשהו שקוף צלול או משהו בסגנון. קוראים החברה, כותבים בפרסום סודיות ואמינות מובטחת, תדעו, שקרנים, אין סודיות. כאילו, ככה זה העולם הזה. זה בצד של הזה, אבל גם בצד שלנו, הרבה פעמים אתם צריכים להבין מה זה סדר. סדר זה כביכול דבר מסודר, נכון? אבל אנחנו יודעים שהעולם של התורה
הוא נקרא פרדס, שזה פשט, רמז, דרש, סוד. נכון? סיימן. וכשרוצים ללמוד תורה, בדרך כלל, אומרים לך, קודם תקרא את הפשט. אנשים רוצים לדעת קבלה. כמו שאמרתי, מאיפה הנשמה התגלגלה, ואם היא תתגלגל זה, ואיזה גוף יקום בתחיית המתים, מה כן? ואתה יודע, אתה מכיר ספר, מכיר ספר שופטים? קראת פעם ספר יהושע, ספר שופטים? כלום, לא יודע. אז הדבר הזה, הפרדס הזה, זה הלימוד על הסדר. אבל מה אתם חושבים? אז באתי, גם יצר הרע מכיר, יצר הרע נהיה צדיק, הוא מכיר את הקליפות, הוא גם מכיר את הפרדס. הוא גם את זה הוא יודע. הוא גם את זה יודע, מה? הסברתי, כמו שהוא מכיר גיל שנתיים היום וגיל ארבע מאפן. הוא גם יודע. אז אמרתי שבן אדם הוא בקליפות, היצר הרע אומר לו, לך, תעסיק נקנה, תבזבז, תאמר, תעשה סמים, תלך, תעשה, אתם יודעים מה, אתה, כל המעשים עם ככה וככה, תנסה כזה, תנסה כזה. תאכל כמו בהמה, תלך תאכל, תלך. בסדר. שאתה בקליפה, אבל מה אתם חושבים, אדם צדיק, אז הקליפה אומרת, לא, אוקיי, חמוד, אז לא, נעזוב אותו. מה פתאום? אומרת לו כל מיני דברים כאלה. אתה יכול להביא את המשיח. אתה רק צריך לעשות ככה וככה, ואתה תביא את המשיח. או אתה בעצמך משיח. אתה משיח. אתה. אתה צריך להגיד לכל התלמידים שלך שאתה משיח. או כל מיני, נותן להם איזה מחלוקת, לייצר איזה מחלוקת, כמו עולם שטוח, עולם עגול, איזה משהו חסר טעם כזה, ובואו נריב בינינו יהודים על השטות הזאת. אני שמעתי דרשה של הרב יצחק כהן, ואמרתי, עם כל זה שאני מאוד מצבן אותי לשמוע על השטוח וכל השטויות האלה, שטוח יש בפגלה, זה הכל, אבל כל זה מצבן אותי, הוא אומר דבר כזה, הוא אומר, בסדר, מה הנפקות של זה? אם העולם שטוח, אז אני לא שומר יותר מצוות? אני שומר מצוות, עשר דברות לא חלים, עולם עגול, עולם שטוח. אז למה נתעסק בזה? למה נבטל תורה על הדבר הזה? בשביל לעשות מחלוקת, זה יצר הרע על מלא. פשוט מה היה עכשיו אומר לך, אתה תהיה צדיק, אתה תסביר לאנשים איך העולם עובד. אתה תסביר לאנשים איך העולם עובד. מה שאמר הארי הקדוש, אני שמעתי איזה פעם, איזה דרשה אחת. מישהו אמר, כן, כבודה במקומו מונח של הארי הקדוש. כבודה במקומו מונח, שמעתי מה שהזוהר, כבודו של רבי שמעון בר יוחאי מונח. שמעתי מה כתוב בזוהר הקדוש, שהעולם, לא הבנתי את הפרשנות הזאת, יש לי פרשנות אחרת. יפה, שיש לך פרשנות, איזה יופי, כל הסלמתק, מה שנקרא, שאתה מפרש את הזוהר, כאילו. אוקיי, השתאות. אבל זה יצר הרע כבר שהוא צדיק, הוא בא, אומר לך, או שהוא אומר לך להחמיר. אומר לך, תעשה תעניות, תסתגף, תפרוש מהאישה. מה תפרוש מהאישה? למה מי אתה? שאלת את האישה שלך קודם כל, אם אתה... אני סיפרתי לכם, אני היה לי איזשהו מקרה, שעשיתי גישור. הבן אדם החליט שהוא רוצה להיות קדוש, קדוש, קדוש. נשוי עם ילדים. הלך, גר באיזה הר, טבל שם באיזה מקווה בערים, למד שם הכוונות הרשש, ממש כאילו רשרה שם זה. רק מה, שכח שהוא is married, is a wife, is kids. כאילו... אתה יכול להופף לך בזה, אנחנו לא הולכים לאשרם ואפים, זה שלהם, זה לא שלנו, הדברים האלה. שמו אותך במשפחה, שמו אותך עם חגים, שמו אותך עם זה, אתה לא יכול לעשות את הדברים האלה. טוב, חוזר הביתה, אחרי שנה שהוא מרשרש לו, זה כבר כולו אף באוויר, כולו מרוב סיגופים, הוא כבר קיבל איזה צבע ירוק, כבר נראה כמו הנורה של הירוק, כמו נאון ירוק הוא קיבל. ומגיע הביתה, עכשיו הוא אוכל רק חרובים, גרעינים, לא יודעת מה, הוא לא אוכל כבר שום דבר, והוא לא זה. הוא רואה אותם יושבים, עושים קניות בשיין, אוכלים בשר עם מטעמים ומנעמים, האבא שלה מממן אותם, כמובן לא מדבר איתו, כי מבחינתו הוא ירד לגמרי מהפסים, והוא בא, אומר לי, אני מאסתי בהם, הם לא מספיק קדושים. יפה, יפה, good idea, סך הכל... נורמלי, כי זה רצון השם, ברור, שאתה תסתגף לך על איזה הר, ותוכר לא לא חרולים, לא יודעת מה הוא אכל שם בכלל, תוכר שם כל מיני עשבים וזה, תגור באיזה מערה באיזה הר, ותטבול באיזה מעיין, והמשפחה שלך תקנה בשיין ותשחק כזה, ותעלה סרטונים בטיק טוק. מעולה, רעיון טוב, צריך כל. זה אין חינוך ילדים, לא נגיד יש לך חובה של חינוך ילדים, לא חובה לזון את האישה, לא, שום דבר, לא חובה, בכלל לא מדברת על עונתה, שרקס, אתה כלום, כלום. טוב, חתמת, מה חתמת בכתובה? סתם חתמת פרש?
העיקר עושה כוונות הרשש ואף באיזה מעיין. ואני גלגול של זה, כן, את הגלגול של סבתא שלי, את הגלגול. אני יודע שאני ניצוץ, שזה ניצוץ, איזה ניצוץ, כפרה, איזה ניצוץ, איזה יופי. חורבן הבית, שם הילדים שם עוד שנייה יורדים שם לכל מיני דברים רחוביים, והעיקר הוא ניצוץ, מנצנץ על איזה הר. מה? זה לא ככה, זה לא ככה. מה נסגר איתו? הוא התחיל להבין את עצמו לאט לאט, לקח זמן. הדבר הראשון שאמרתי לו, אמרתי לו, אתה, עם כל החרגולים שאכלת שם וכל ה... לא יודעת מה אכלת שם, אתה תלך, תחפש את הבשר הכי קשר, הכי חלק, הכי זה, הכי זה, עם כוונות, ותאכל בשר בקר. ותשתה כוס יין. אחר כך נדבר. חייב, קודם כל גם, אבל לרדת לחומר. נכון. חדה את החומר, אבל חייב גם לרדת לחומר. לא. אסתר המלכה אכלה זירונים. אסתר המלכה אכלה זירונים. גם נהיה אסתר המלכה. גם, גם וגם וגם, מולטי-טאסקינג. כאילו. אין, יש אנשים עם תשובות בדור הזה. זה פשוט לא יאמן. לא, ברוך השם, הוא נחת, הוא אכל, הוא שתה, הוא נחת, הוא זה. אמרת, אתה חייב לעשות השתוות עם המשפחה. אני לא אומרת שתפתח טיק-טוק ותתחיל לרקוד, אבל לא ייתכן שבן אדם יגור שנה על איזה הר, ולא יחשוב איך הוא משלם חשבונות, שהאישה צריכה לשבור את הראש לבד ולבכות לאבא שלה. זה דברים לא הגיוניים. מידות, מידות, העיקר עושים כוונות הרשש. מידות, מידות, בואו נדבר על זה רגע. אז זה פשוט מקרה שהיה לי, אז אחד הדברים זה באמת ליל הסדר, אנחנו צריכים לעשות דברים לפי הסדר. העצר רע יכול לשבש לנו את הסדר. עכשיו, בליל הסדר, הסדר הוא לא סדר רגיל, הוא לא הסדר. זאת אומרת, מאוד מסודר, יש לך כל שיטה, אתה מרים את הכוס, מגביע את הכוס, מרים את המצות, מוריד את המצות, חסה את המצות, מגלה את המצות, הכל כל מיני סודות של המוחי. אבל מה? לפי טבע האדם, בהתחלה הוא מבין פשט. אחר כך הוא מבין רמז, אחר כך דרש ואחר כך סוד. כי זה התעוררות מלמטה למעלה. אבל בסדר, הקדוש ברוך הוא עשה הפוך. עשה סוד, דרש, רמז. ומה זה הפשט? פה, סך. מה שאנחנו אומרים את ההגדה, הפה שלנו סך. עכשיו, מה זה סך? סך זה חיים. חיים, סך זה גימטריה חיים. זה גימטריה אקיה, הוויה אקיה. סך, פסח. זהו, זה הסדר. זאת אומרת, אתה כל מה שאתה צריך לעשות זה להגיד את בפה, הגדה. אתה יכול לכוון ואתה יכול לא לכוון. והפה שלך סך הוא אומר את הפשט. והסוד, דרש, רמז, כאילו למדת עכשיו בישיבת המקובלים בתל, יורד על ידי הקדוש ברוך הוא ונעשה. תדע, לא תדע, תעשה, לא תעשה. כל מה שאתה צריך לעשות, לשב בגדים נקיים, רצוי לבנים. כי אנחנו דומים למלאכי השרת, שב בלבן, לעשות את הסדר כמו שצריך, להשתדל לעשות את ההכנה, באמת להשבית חמץ, להשבית שיעור, להשבית את, את הדברים האלה, להשבית אותם, שזה הקליפות, זכר, נקבה, שורשים, מצרים, כל הזה, לא צריכים להתעסק בזה, פשוט להשבית אותם, נקות את עצמנו, ולשבת לעשות את הדבר הזה, אתה מקבל את האור, ואחר כך בספירת העומר, עד מתן תורה, כל יום הערה קטנה. הערה קטנה, הערה קטנה, טיפה, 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 עד שאתה מגיע למתן תורה. ואז אתה גם יכול להחזיק לכל הלילה את המוח הזה שמקבלים במתן תורה. זהו, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.